שלום, זה איתן שישקוף, אני מדבר מאור לרחמים בקריית ים בישראל, והייתי רוצה לדבר היום מפרק סמך א' של ישעיהו, ואני רוצה להמשיך עם הנושא של הלב של אלוהים לכל העולם. והיום, אם יש לכם תנ"ך, אתם יכולים לדפדף איתי לפרק סמך, וגם קצת על סמך א', כמו שאמרתי. אבל בפרק סמך של ישעיהו זה מאוד מאוד מעניין. למה? כי אלוהים מתחיל את הפרק עם זה. קומי אורי, כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. כי הנה החושך יחסי ארץ, וערפל לאומים. ועלייך, על ישראל, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך ייראה. והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זרחך. שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו באו לך. בנייך מרחוק יבוא ובנותייך על צר על צד תימנה. אני קראתי די הרבה פסוקים, אבל בעצם הפסוקים הראשונים שמדברים על האור של אלוהים, שקודם כל באחרית הימים הוא יאיר את האור שלו על ישראל, כן? שעלייך, עלייך, עלך האור יזרח. אבל לא רק זה, אלה שהגויים, כל האומים בכל העולם, שהם יראו את העובדה שהאור עכשיו כביכול חזר לישראל. ואנחנו יודעים שפחות או יותר מחורבן הבית במאה הראשונה ועד לפני 130 שנה, הקטע של ישראל כמעט ונשכח בהיסטוריה. אנחנו לא קוראים הרבה על ארץ ישראל, על עם ישראל, ואנחנו קוראים לזה הזמן של הגלות, כן? עם ישראל נזרק לכל העולם, אבל בסוף מאה ה-19, היהודים התחילו לחזור לארץ, וב-1948, כולנו יודעים, שעוד פעם ישראל נולדה כמדינה, רשמית, עם ממשלה, עם צבא, עם כיסא באום וכו' וכו'. לכן אנחנו רוצים להבין, אוקיי, מה אלוהים עושה עכשיו? שזה כבר 60, כמעט 65 שנים, מאז שכל הקטע התחדש. והפרק הזה, וזה לא פלא, חבר'ה, מפני שהנביאים שמעו מאלוהים מה יהיה. ולמרות שהזמן של ישעיהו זה היה לפני לפחות 200-700 שנים, הוא שמע למעננו. ולמה אנחנו קוראים את התנ"ך? למה אנחנו, כאילו, מה זה ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל עליי? אני יכול להגיד לכם. ישעיהו מדבר מהלב של אלוהים למצב שלנו. ואם אנחנו רוצים להבין מה קורה עכשיו, כדאי לנו לקרוא את התנ"ך ולבקש, אם אנחנו לא מבינים, שזה לא אופן אוטומטי, זה לא כל כך דבר מובן מאליו שאנחנו מבינים, אלא שאנחנו יכולים לבקש מאלוהים עזרה. והוא הסביר בכתבי הקודש שהוא יגיד לנו דרך רוח הקודש מה המשמעות ומה הדגשים, כי אנחנו רוצים לא רק להבין את המילים, אנחנו רוצים להבין את המשמעות. והנה בפרק הזה ישעיהו ממשיך כפי שהוא שומע מאלוהים, והוא אומר שהאושר של הגויים יבוא עלייך. מה זה אושר של הגויים? לפי דעתי, קודם כל, זה ההתייחסות, זה ההתעניינות, זה העובדה
שסוף סוף הגויים, האומים, הם רוצים להתייחס איתנו, הם רוצים לדעת מה קורה. עכשיו יש אפילו בכנסת שלנו, יש החלק, הוועד, שיש להם אחריות להתייחס עם אנשים שקוראים בתנך מסביב העולם. למה? מפני שהם החברים הכי טובים שלנו. אז מאוד חשוב. לא רק זה, אלא כמובן הוא מתכוון העושר, כלומר הכספים של הגויים יבוא עלינו. הדבר השני שהוא מדבר עליו, זאת העובדה שאלוהים מתכוון לשלוח אותנו הביתה דרך העזרה של הגויים. ואנחנו רואים את זה במיוחד ב-30 שנה האחרונות, פחות או יותר, שהיו אוניות ומטוסים וכל מיני עזרה שאנשים מחוץ לארץ, לא ישראלים, לא יהודים, שהם תרמו כדי לשלוח את האוניות ואת המטוסים, כדי לקבץ אותנו ולהחזיר אותנו לארץ ישראל. וזה מה שכתוב פה באחת מהפסוקים, פסוק 9, כי לי איים עקבו ואוניות תרשיש בראשונה להביא בנייך מרחוק. איזה תמונה שאלוהים נתן לישעיהו. הוא נתן לישעיהו את התמונה הזאת, שיש אנשים שהם יעזרו לנו לחזור הביתה. ולפני 20 שנה, אני ואשתי קיבלנו עזרה מאנשים לא יהודים, אנשים לא ישראלים, והם עזרו לנו לחזור לארץ ישראל. וזה נהדר. עכשיו, במיוחד שאנחנו חוגגים את 20 השנים האלה, אנחנו מרגישים, וואו, כל כך הרבה אנשים עזרו ועוזרים לנו, שזה לא שאנחנו עושים את זה לבד, לא רק ישראל, כי אנחנו יודעים את ההיסטוריה של ישראל, שבסוף מאה ה-19 והתחלת מאה ה-20, שהיו גויים, היו אנשים בחוץ לארץ, שהם תרמו, שהם עזרו באופן פוליטי, באופן כספי, דרך הידידות שלהם, דרך כל מיני תפילות, כדי לראות את התקומה של ישראל מהמתים. ואנחנו יודעים שזה נס. אני מקווה שאתם יודעים שזה נס. זה נס שהיום יש מדינת ישראל, יש עם ישראל, עוד פעם, שאנחנו תושבי ארץ ישראל. והדבר השלישי, שאלוהים אומר שבני הנכר, בני האנשים שהם לא ישראלים, הם יבנו את החומות שלכם. וראיתי את זה באופן אישי בבניין שאני יושב בו, כי היו אנשים מתנדבים שהם באו מחוץ לארץ כדי לעבוד, כדי לעזור לנו עם הקרמיקה וחשמל וקירות, באמת, באופן מילולי, קירות. הם בנו את הקירות של המרכז שלנו, של בית הכנסת שלנו. ואז אני מאוד מודה לכל החברים שלנו בחוץ לישראל, אבל ישעיהו ראה את זה מקדם, הוא ראה את זה מזמן, וזה גם מעודד אותי. לא רק זה, לא רק הבנייה הפיזית, אלה שבעוד שני פרקים אנחנו קוראים גם בישעיהו, שאלוהים יקרא לשומרים שהם יעמדו על החומות להסתכל ולהיות ערנים, ושהם לא ייתנו לו מנוחה עד שירושלים תהיה עוד פעם כבודו של כל העולם. אז כאילו הקריאה לתפילה, להפגעה, זאת קריאה לפי דתי מאוד מרכזית, וזה לא במקרה שזה מספר 3 מ-5 הסיבות, 5 התפקידים שישעיהו נותן לגויים בפרק הזה. הדבר הרביעי זה דבר די רגיש, זה דבר שמדובר על אנטישמיות. ואלוהים ידע מראש על השנים הנוראות של אנטישמיות,
ומה שהוא אמר לישעיהו זה נהדר, כי הוא אומר לו שהבנים של אלה שהם תוחפים אתכם ושהם גורמים לכם סבל, הם יבואו אליכם והם ישתחוו לפניכם, והם יהיו לפניכם כאנשים שנכנעים, כאנשים שמכבדים אתכם. אז ראיתי את זה עם העיניים שלי בגרמניה לפני כמה שנים, שהייתי דווקא בבניין של הנאצים. עכשיו זה מוזיאון לשואה, אבל אז זה היה בניין יותר מבית, כזה בניין מפואר ליד אגם בחוץ לברלין, שהמנהיגים של הנאצים הם התאספו שמה כדי לעשות את התוכנית האחרונה, מה שנקרא הפתרון הסופי, שזה נורא. מה הפתרון הסופי? להשמיד את כל היהודים, פשוט להשמיד אותנו. ולכן הרשע של הפתרון הזה זה אנחנו מעריכים את זה, אנחנו זה ריח מגעיל וזה מוות. אבל דווקא אנחנו היינו באותו הבניין, ואנחנו התחלנו לשיר שירים כזה בעדינות, כי זה מקום רציני, והיו גם ישראלים וגם גרמנים. כולנו מאמינים בישוע, וכולנו באנו כדי למצוא את המקום של ידידות ואחדות, ואיך אנחנו יכולים באמת להיות אחים. כי הגרמנים יודעים או אבות או סבאים שהם גרמו לנו סבל נורא והשמידו 6 מיליון איש רק מפני שהם היו יהודים, וגם אנחנו ידענו. אז איך לבוא ביחד, איך למצוא את האיחוד ואת האהבה? אז התחלנו פשוט לשיר לאלוהים ולשבח אותו. ותוך כמה דקות הגרמנים נפלו על הרצפה לפנינו, והם עשו בדיוק מה שנקרא, מה שכתוב פה בפסוק. ואז היינו בהלם וחשבנו, וואו, זה משהו נורא, זה משהו מוזר, איך להגיב. ואנחנו ידענו מיד שהם פשוט השפילו את עצמם, והם רצו להגיד לנו באופן חזק מאוד, אנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו מבקשים סליחה. והם בחו. זה היה כאילו בגדול גברים חזקים, מנהיגים רוחניים, אבל ברגע זה הם היו בדיוק כמו שהפסוק הזה אומר. לכן אנחנו גם קראנו לברכיים, ואנחנו פשוט אמרנו להם, אנחנו אוהבים אתכם, אתם לא אשמים, אלה האבות, אנחנו מבינים את הקטע, ואנחנו רוצים להיות ביחד איתכם לפני ישוע. הדבר החמישי והאחרון בפרק הזה, זה בפרק 16, שכתוב על החלב שהמלאכים ייתנו לנו מהשדיים שלהם, אבל זה מוזר, כי המלאכים גברים לא עושים ככה, רק האימהות. אבל התחלתי לחשוב על זה, והרגשתי שזה מדובר על דבר אדוני, זה מדובר על הכשרה. והתחלתי לחשוב על הניסיון שלי, הניסיון האישי, והגעתי למסקנה שהיו לא יהודים שהם היו המורים שלי הראשונים בכתבי הקודש, שהם היו אלה שעידדו אותי אפילו ללכת לכיוון הזה, לחיים של יהודי משיחי, ואפילו לעלות לארץ. ואז אני תפסתי משהו, הנה האבות שלי, הנה המורים שלי, הנה האנשים שהם לימדו אותי, והם עזרו לי להיכנס לזכות היהודית האמיתית כפי כתבי הקודש. ואני פשוט מרגיש שאלוהים ישתמש בהם כדי להיות האבות שלי,
ואלוהים הוכיח את עצמו דרך המערכת היחסים בינינו כיהודים משיחים לבין המאמינים הגויים הנוצרים שהם מאוד אוהבים את אלוהי ישראל. אז אני רוצה להמליץ לכל המאזינים שלנו שאתם תיכנסו לכתבי הקודש, ואני מבטיח לכם שאתם גם תמצאו את הדברים הנפלאים האלה שהוא הראה לנו. תודה רבה ושלום.